טוב, אנגלה הולכת בסוף הכהונה שלה, חטפה אתמול וואחד בלגן נדמה לי בבחירות, בעוד בחירות. זה היה די ברור, כתובת אותה על הקיר. אלדד בק היה פה, אמר את זה. נכון, כתובת הייתה, אני אהבתי, הכתובת הייתה על הקיר. היא קיבלה הודעה משמה? כן. כן? אוקיי, ואיתנו כדי להבהיר. תקל, מענה ופרסין. יפה, מי זאת אנגלה? מה החשיבות שלה ולמה זה באמת כזה אבן דרך? אורית ארפה, עיתונאית מלוס אנג'לס במקור, היום בישראל, בברלין וכו'. טוב, קודם כל בואו נתחיל בהכרזה אתמול, מה קרה? אז אתם אמרתם שזה סוף עידן, אבל זה לא בהחלט סוף עידן, וזה מה שמעצבן אנשים. היא אמרה שהיא לא תהיה עוד יושבת ראש של ה-CDU, שזה Christian Democratic Union, שזה המפלגה שלה, שאמור להיות קונסרבטיבי, שמרנית, ובדצמבר היא כבר לא תרוץ שוב. וגם היא נשארת צ'אנסלרית. עד סוף הכהונה. עד סוף הכהונה, נראה מה יהיה, אבל זה רק 2021. אז זה קצת... אבל עדיין, מרקל נמצא... ביניים. כן, אבל מרקל נמצאת איתנו כל כך הרבה שנים, כן. בזה שהיא מודיעה שהיא הולכת, אז השחקנים הגרמנים מתחילים להתכנס. היא באה ממזרח גרמניה, יש פה סיפור. והשאלה מי יהיה היורש שלה, ואיזה כיוון ייקח את ה-CDU. לצד ימין או לצד שמאל? יכול ללכת לצד שמאל היום, שבגרמניה שבה הימין כל כך מתחזק, מי שיכול לקחת את המשמרנים שמאלה? הימין מתחזק, אבל מרקל ולא כולם ב-CDU, אבל רובם ב-CDU, הם שונאים את ה-AFD, Alternative for Deutschland. זה כמו אויבים. אז אני לא רואה בעתיד הקרוב שה-CDU ייכנס לתוך קואליציה עם ה-AFD. לא, אבל זה ברור, אבל מצד שני... לא, שואלים לאיזה כיוון היורש ייקח, לימין או לכיוון שמאל? זה השאלה, לא יודעים, זה מה שלא ברור. אבל בשביל זה הבאנו אותך מלוס אנג'לס. בדיוק, שיהיה לנו כרטיס, מחלקה ראשונה, כדי לדעת, אנחנו צריכים לדעת אם לא יהיה עוד צוללות, איך ערוץ 10 יעשה תחקירים ויספר שראש הממשלה הולך לפני הביטחון? עולה ויורד, בלי אנגלה, מה נעשה? לכן אנחנו צריכים לדעת, אם לרקע הפליטים, שזה סיפור מאוד גדול, כי הרבה גרמנים כועסים עליה, האם לא יהיה שינוי כיוון אחרי שהיא הולכת? יש אי-ודאות. לא יודעים, זה תלוי על היורש, יש אי-ודאות. גם אלדד בק, ראיינתי אותו אתמול, המומחה של מרקל לא יודע, זה באמת שאלה בתוך ה-CDU. למה היא הצליחה כל כך? למה מרקל, אישה באמת, לא, בלי לפגוע, היא לא כריזמטית בטירוף, היא לא בולעת את האוויר בחדר, היא טופחה לדעתי עוד על ידי כהן, נדמה לי, בעבר. גרמנים לא אוהבים אישיות כל כך. לא, הם רק אהבו לפני שהיא. רגע, אני שומע גרמנית, אני מתחיל לצעוד מזרחה. איפה המזרח? לא, דווקא היה להם קטע כזה עם אישיות חזקה, אבל... כבר בזמן האחרון אוהבים את ה... לא אוהבים... אולי הם בטראומה מאישיות חזקה מדי. כדוגמה, מישהו כמו טראמפ, הוא יותר מדי אישיות בשבילם. אז הם אוהבים שהיא הייתה שקטה. אבל את יודעת, עכשיו הגענו לנקודה מעניינת. היא הייתה מדענית גם. את יודעת מה הגענו לנקודה המעניינת? כי זה עמד פה משהו מדהים. גרמניה שבחרה באמת באסון של עצמה, בגלל שהיא הלכה עם היטלר יימח שמו, שהיה באמת דמות כריזמטית, וזה מעניין לראות, המנהיגים אחריו היו באמת כאילו הרבה יותר אפורים, כלומר יש להם פחד ממנהיגים שהם כריזמטיים, טראמפ או לא משהו, ברלסקוני או מישהו אחר כזה? זה כמו מדינה של קיצוניות. אז עכשיו רוצים מרובע אפור וקטן. כן, אבל הם אהבו אותה, כן, הייתה חזקה, אבל עד 2015. היא נראית עצובה נורא. תגידי, איך זה ישפיע? הרי מרקל בעצם הייתה אחת מהיסודות של האיחוד האירופאי. היא מאוד תמכה, יחד עוד עם מיטראן בזמנו, ועכשיו מקרון. אם היא הולכת, יש סכנה לאיחוד כולו שהוא עלול להתפרק? כי יש אנשים בגרמניה שלא אוהבים את הפרזיטים של הים התיכון, לא את ספרד, אנחנו רואים מה קורה באיטליה עכשיו ולא את יוון. אמרו לי גם אותך הם לא מתים על זה. זה דבר ידוע, אבל זה לא חדש. נראה לי עוד בגרמניה זה ייקח זמן עד שהם מאוד מפקפקים מהעניין האיחוד האירופי. יש את Alternative for Deutschland, שהם כן נגד הרעיון פחות או יותר. אלטרנטיבה לגרמניה? אבל גרמניה, הם עדיין... הם מובילים את האיחוד האירופי, נו. לשמור את האיחוד האירופי, ובאמת שהם החזקים שם. את ליווית, צריך להגיד, את ליווית את הסיפור של הקמת התא היהודי לאלטרנטיבה לגרמניה. נכון. עד כמה זה רציני? זאת אומרת, עד כמה הם יש בהם אנטישמיות, לא אנטישמי, מה הכרת אותם? אז דיברתי עם יהודים בתוך Alternative for Deutschland,
והם אומרים שסך הכל Alternative for Deutschland זה כן מפלגה פרו-ישראלית ופרו-יהודית. והם נגד האסלאמיזיישן של אירופה, שזה נכון, אבל רובם הם לא אנטישמים. יש פה ושם כל מיני יצורים. אני אגיד לך... אבל הם אומרים שיש יצורים בכל מפלגה. ואני גם מכירה אנשים... גם לואי פרחן, לואי ספרזר. אני מופתע, הגרמנים האלה, תראה, בסופו של דבר יהודים עברו לברלין, כי המילקי כל כך זול. אז אני לא מבין, המילקי כל כך זול בברלין, מה יש להם נגד מרקל? המילקי זול. המילקי זול. המילקי זול, למה להפיל את מרקל? זה דברים חשובים. ברלין העיר הכי ענייה בגרמניה. הגרמנים האלה אנשים כאלה רדודים. קודם כי כל, הישראלים שמעו שם אנשים המחירים עולים, שמעון. הנדל"ן עולה. אבל המילקי לא. הוא משקיע גדול. את צריכה להזמין אותו, לבוא לברלין להשקיע. המילקי עוד 19 סנט. כמה? 19. 19. כמה זה בשקלים? יש בזה ביף ג'לטין, ביף, אוי, זה לא קשה. הכל יסתדר. אם כן, אנחנו לא ניתן במה למילקי לא כשר פה בתוכנית. אורית ערפה, א' ר' פ' א', והיא עלתה מלוס אנג'לס, כל הכבוד. היא עלתה לברלין, בוא תירגע. עליתי, אבל גם ירדתי. ירדה. אבל בסדר, אבל תני משתלם. לי את הצד החיובי. אני היום רב לוי יצחק מברדיצ'ב. תודה רבה שבאת. תמיד רב לוי. אני תמיד.